חסן נסראללה אומר, והוא צודק, אם ייפול אסד, אז יגרור אחריו גם את חיזבאללה למצולו. המעורבות הצבאית של הארגון במלחמה בסוריה היא איפה הכרח קיומי מבחינתו. להגן על העומק האסטרטגי מעבר לגבול לבנון, לשמור על קווי ההספקה מאיראן דרך סוריה, שאם לא כן ימצא עצמו חיזבאללה, לחוד בתוך מובלעת מבודדת, בדרום לבנון, בבקעה, בפרוור הדרומי של ביירות. הייתה זו כמובן הוראה מטהרן, להטיל כ-8,000 לוחמי חיזבאללה למערכה. האיראנים, וזו נקודה שנוטים לשכוח, אינם אוהבים להילחם בעצמם. הם תמיד מעדיפים שמלאכתם תיעשה בידי שלוחיהם. וכך דחפו בשלבים את נסראללה להמר על יכולתו להביא למפלת המורדים. תחילה נשלח כוח להגן על מתחם סיידה זיינה במקודה של השיעים בדמשק. אחר כך הלכו להילחם במורדים, לאורך רכס הרי קלמון, החוצצים בין סוריה ללבנון. עכשיו הם כבר פרוסים מעיבורי חלב בצפון ועד הגולן הסורי. והם משלמים מחיר יקר, כ-500 הרוגים. כמעט מדי שבוע נערכות הלוויות החללים בכפרי השיעים. הקזת הדם המתמשכת הזו מעוררת תסיסה בעדה, ביקורת על נסראללה, אבל הוא מתעקש לא לוותר. ולכן שקט גמור בגבול שלנו. 80,000 הטילים מאופסנים בבונקרים ואין התגרויות. הרוסים מאוכזבים למדי מרמת הלחימה של חיזבאללה. הם ציפו להרבה יותר. אצלנו נהנים לעקוב אחר הקשיים שלהם. מפקדי השדה של הארגון נצטוו לחסוך בנפגעים. יותר אש, פחות תנועה. לפיכך אין חיזבאללה מצליח לספק אבקה דרמטית. ובכל זאת, ישראל מבינה שלראשונה בתולדותיו, חיזבאללה עובר מדפוס של מגננה שאליה התרגל מול צהל אל מהלכים התקפיים. הם לומדים להסתער, מצטיידים בנשק מסוגים שלא הפעילו בעבר. בבוא היום יוצא חיזבאללה מסוריה ארגון אחר מזה שנכנס למלחמה. בין אם ייקשה לבסוף במשימתו ובין יעלה בידיו לגונן בגופות אנשיו על אסד, חיזבאללה יהיה כוח בעל גישה התקפית שפניו אל הגליל עם יחידות הקומנדו, כוח רדואן, שצברו ניסיון בסוריה.